מדענים פועלים על גבול הבלתי נודע, כשכל ידע חדש פותח שער לחלל של אי-ודאות. ואין דבר עם יותר חוסר ודאות או פוטנציאל להאיר עיניים מאשר פרדוקס. לכל אורך ההיסטוריה, פרדוקסים איימו לחתור תחת כל מה שידוע לנו, ולעיתים קרובות מאוד הם עיצבו מחדש את הבנת העולם שלנו. כיום, אחד הפרדוקסים הגדולים ביותר ביקום מאיים לערער את היחסות הכללית ואת מכניקת הקוונטים. פרדוקס המידע של חורים שחורים. כדי להבין פרדוקס זה, עלינו להגדיר תחילה מהו מידע. בדרך כלל, המידע שאנו מכירים גלוי לעין העירומה. למשל, מידע כזה אומר לנו שהתפוח הוא אדום, עגול ומבריק, אבל הפיזיקאים מתעניינים יותר במידע הקוונטי. מדובר בתכונות הקוונטיות של כל חלקיקי התפוח, כמו המיקום, המהירות והסחרור שלהם. כל עצם ביקום מורכב מחלקיקים בעלי תכונות קוונטיות ייחודיות. רעיון זה מומחש באופן הכי משמעותי בחוק פיזיקה מרכזי. חוק שימור סך כל המידע הקוונטי שביקום. אפילו אם משמידים עצם כלשהו עד כלות, המידע הקוונטי שלו איננו נמחק לנצח. ולהלכה, ידיעת המידע הזה תאפשר לנו לשחזר את העצם מהחלקיקים המרכיבים אותו. עקרון שימור המידע איננו סתם חוק שרירותי, אלא כורח מתמטי שעליו מבוסס הרבה מהמדע המודרני. אבל בסביבת חורים שחורים היסודות האלה מתערערים. כשתפוח נכנס לחור שחור, נראה כאילו הוא עוזב את היקום, וכל המידע הקוונטי שלו עובד ללא יכולת שחזור. אולם זה לא מפר מיד את חוקי הפיזיקה. המידע עובד מן העין, אבל ייתכן שהוא עודנו קיים בריק המסתורי של החור השחור. לחילופין, יש תיאוריות שטוענות שהמידע אפילו לא נכנס אל החור השחור. מבחוץ נראה כאילו המידע הקוונטי של התפוח מתקודד בשכבה החיצונית של החור השחור, הנקרא אופק האירועים. כשמסתו של החור השחור גדלה, גדלים גם פני השטח של אופק האירועים. לכן, ייתכן שכאשר חור שחור בולע עצם כלשהו, הוא גם גדל במידה שמאפשרת לשמר את המידע הקוונטי של אותו עצם. אבל בין אם המידע נשמר בחור השחור או על פני השטח שלו, חוקי הפיזיקה נותרים בעינם, עד שמחשבים את קרינת הוקינג. לפי תופעה זו, שסטיבן הוקינג גילה ב-1974, חורים שחורים מתנדפים בהדרגה. במשך פרקי זמן ממושכים להפליא, חורים שחורים מאבדים ממסתם ומשאירים חלקיקים מאופק האירועים שלהם. בעיקר, נראה כאילו החלקיקים המתנדפים אינם קשורים למידע שקודד החור השחור. כלומר, החור השחור וכל המידע הקוונטי שהוא מכיל מסוגלים להימחק כליל. האם המידע הקוונטי אכן נעלם? ואם לא, לאן הוא הולך? הגם שתהליך ההתנדפות עשוי לארוך זמן ממושך להפליא, השאלה שהוא מעורר מבחינה פיזיקלית דחופה הרבה יותר. הרס המידע יאלץ אותנו לשכתב כמה פרדיגמות מדעיות יסודיות ביותר. אך למרבה המזל, במדע, בכל פרדוקס תמונה הזדמנות לתגליות חדשות. חוקרים בודקים קשת רחבה של פתרונות אפשריים לפרדוקס המידע. לפי כמה מהתיאוריות שלהם, המידע מקודד דווקא בקרינה הנפלטת באופן שעדיין איננו מבינים. לפי תיאוריות אחרות, הפרדוקס הוא רק אי-הבנה של האינטראקציה בין היחסות הכללית לתורת השדה הקוונטי. בהתאמה, שתי התיאוריות הללו מתארות את התופעות הפיזיקליות הגדולות והקטנות ביותר, והשילוב ביניהן קשה באופן ידוע לשמצה. יש חוקרים שטוענים שפתרון לפרדוקס זה ורבים אחרים יופיע מעצמו כשתנוסח תיאוריה אחודה של הכל. אבל התיאוריה הכי מטריפה שעולה מחקירת הפרדוקס הזה היא העיקרון ההולוגרפי. על סמך הרעיון האומר שמשטח דו-מימדי של אופק אירועים יכול לאחסן מידע קוונטי, קובע עיקרון זה שגבול היקום הנצפה עצמו גם הוא משטח דו-מימדי, שעליו מקודד מידע על עצמים ממשיים ותלת-מימדיים. אם זה נכון, ייתכן שהמציאות המוכרת לנו היא רק הקרנה הולוגרפית של מידע זה.
כל אחת מתיאוריות אלה, במידה ותוכח, מעלה שאלות חדשות שיש לבחון, מבלי לפגוע במודלים הקיימים של היקום. אבל ייתכן גם שהמודלים הללו שגויים. כך או כך, הפרדוקס הזה כבר עזר לנו לצעוד צעד נוסף לעבר הבלתי נודע. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת תודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, יירשמו לערוץ הזה. הישארו מעודכנים והישארו סקרנים.